הגמרא אומרת, חברותא כלפי שמיא, מה קשור חבר שלך? הגמרא אומרת שמה, אדם שאמר, שמה שמה משתקין אותו. אומרת הגמרא, למה? אולי הוא לא כיוון בפעם הראשונה, רוצה להגיד עוד פעם. תשמעו את התשובה של הגמרא. מה? לא כיוון? חברותא כלפי שמיא? מה זה, קשור חבר שלך? לא כיוונתי, חכה שנייה. אומרת אמרה, והיא לא כיוון מחינן לה במרזפתא דנפחה. אם הוא לא כיוון, לוקחים פטיש, תנו לתוך המוח שלו. תגיד, מה זה, חבר שלך? לפני שאתה קורא קריאת שמע, תעצור, תחשוב, מה זה? סליחה, סליחה, רגע, רגע. פוס, פוס, פוס. מה זה, בסדר, הקלאס? מה הולך איתך? הלו, אתה מדבר עם מלך? אתה עומד לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, דה לפני מי אתה עומד? איך יכול להיות, רבותיי, שאדם מסתובב בעולם הזה והוא לא מבין לפני מי הוא עומד? הוא לא מבין את גודלו של מלך מלכי המלכים. אתם יודעים למה? כי ככה הסבירו לאנשים, שבקשבו אפשר להסתדר. אוי לך מיום הדין. רבותיי, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ממשפטיך יראתי. דוד המלך שלא פחד לא מאריות ולא מדובים, לא מנמרים ולא מחיות רעות ולא מאף אדם בעולם ולא נבהל שמקללים אותו. רבותיי, אנחנו לומדים עכשיו, חוזרים ככה, בשבילי זה חזרה, אני נהנה מכל רגע. חוזרים, לומדים כל יום, ברוך השם, בן פורת יוסף, בישיבה, פרק נביא, זה כזה כיף לראות מי זה דוד המלך, מי זה המשיח הזה, מי זה הענק הזה, משיח השם. איזה עוצמות של בן אדם, השם אמר לו כלל, מה לי ולכם בנת סירויה, והשם אמר לו כלל. איזה עוצמה, מלך, הוא יכול בשנייה לפרק אותו, כלום, אתם יודעים מה זה? הולך, זורק עליו אבנים ואפר ליד כולם. ראש, לא סתם איזה עגל, ראש הסנדרין עושה את זה. זורק עליו ואפר בה, וואי, מה זה? הוא ממשיך והוא כללני, כללני עם רצה. צא, צא איש הדמים, כך אומר לדוד המלך. מה? כך אומרים לדוד? איש הדמים, גדול עולם, קדוש עליון, לא נתפס. והוא כללני, כללני עם רצת, נמרצת ראשי טובות, אומרת, אמרה, נואף, מואבי, רוצח. צורר, תועבה. אני רוצה לראות אדם ברחוב, לא דוד. לא דוד, מומו. שמישהו יגיד לך, נואף, מואבי, רוצח. אני רוצה לראות מה יקרה. מי יכול להכיל דבר כזה? כלום. שם אמר לו כלל, עזבו אותו. אני לא נוגע בו. איזה עוצמות. איזה עוצמות, אחים יקרים, איזה עוצמות. דוד המלך עם כל זה, במשפטיך, סמר מפחדך בשרי. דוד המלך חי בפחד אימים, אומר, אני לא מסוגל לחשוב על זה.